טוב, חברים, שלום לכולם. שלום לכולם, ברוכים הבאים למיטאפ ה-18 של Israel Robotics. הבאים. מולי, תודה שבאתם. כיף להיפגש עם אנשים שלא ראינו, רואים כבר די הרבה זמן. אז כמו שאמרתי, באמת עבר הרבה זמן, תקופה לא פשוטה כל כך בכמה חודשים האחרונים. עם זאת, הקהילה שלנו, של רובוטיקה בכלל ובעולם, אנחנו רואים אותה דווקא כן מצליחה ורואים את דרישה עבור המוצרים שלנו. חלק מהחבר'ה שכבר פגשתי שמשתמשים במוצרים שלהם גם בתוך מלחמה, יש פה כמה דוגמאות לכאלה, וזה מהחודשים האחרונים. אז אני שמח לראות ולשמוע גם חברים בקהילה שבאמת, למרות התקופה, עדיין מצליחים ועושים דברים טובים. עם זאת, אני רוצה גם להגיד מעל הבמה הזו שאומנם אנחנו כאן קצת באיזשהו סוג של אסקפיזם וקצת בורחים וחוזרים קצת to reconnect וללמוד. חשוב לנו להזכיר, קודם כל להגיד תודה לחבר'ה מהקהילה, שאני בטוח יש פה חבר'ה שכבר דיברתי שהם במילואים הרבה זמן, חלק בתפקידים קרביים, חלק בתפקידים טכנולוגיים, גם ממש ברגעימנו, אז אני רוצה להגיד בשמנו, בטוח שגם בשמכם, תודה רבה לכל מי שנמצא ושמונה לכם שיכולה לאחד את הדברים האלה, ולהזכיר כמובן את החטופים שלנו, ולאחל ש... יגיע בקרוב הזמן שיחזרו הביתה. טוב, אז למי שלא מכיר, אגב, מי חבר'ה פה פעם ראשונה בהרמת יד מי שיכול? בגז, יפה, מעולה. אחרי זה ננסה להבין רגע איך הגעתם, מעולה, שמח לראות. אז קצת אני אסביר לכם טיפה על הקהילה שלנו, מי אנחנו, במה אנחנו מתעסקים. תכירו, אז ככה. אז קודם כל המטרה שלנו זה לבנות את הקהילה הזאת. זאת אומרת, קהילת הרובוטיקה בארץ, בעולם בכלל לא בארץ. בסוף יש לנו פה טכנולוגיות שמכורח המציאות, אנחנו מתמודדים עם יכולות ואנחנו מייצרים דברים שבמקומות אחרים בעולם אין. אנחנו רוצים לבנות את זה ולשתף מידע ולהכיר בשביל להביא ולשפר את השיתופי פעולה האלה. להיות איזשהו מאגר של ידע. זאת אומרת, הפלטפורמות שלנו אחרי זה... אז אתם מוציא טלפונים, יש כמה קיורים שתרצו לסרוק, יש לנו קצת טלגרם שלנו, קצת פייסבוק שם, שם יש לשתף מידע, לדבר ולהיות איזשהו knowledge hub של באמת להתייעץ. אנחנו מנסים לעשות כל מפגשים כאלה, היום סוף סוף עשינו איזשהו טכניקה, יותר טכניקל וורקשופ, דניס תעלה ממש נראה את היכולת, זאת אומרת איך אנחנו באמת hands on, יכולים לעשות hands on בתעשייה שלנו. להראות ולהתלהב בדברים שאנחנו עושים פה, החברות עצמן, חבר'ה מהחברות סטארט-אפים, החברות יותר בשלות שבאים להראות את המוצרים שלהם, יותר ממש בקרוב, אנחנו רוצים גם כל קורא לקהילה ממש לבוא ולעשות איזושהי תצוגה של מוצרים טכניים, זאת אומרת מוצרים פיזיים, ממש רובוטים שיבואו ויתקיימו כאן עם הנציגים מהחברות, שנוכל לראות, לשמוע באמת לקבל איזשהו אינספיריישן מהדבר הזה. ואני חושב ביחד, גם אנחנו, גם הספונסרים שלנו, בעיקר אולי ערן מ-NVIDIA שנורא ככה דוחף להרים פה את קהילת הרובוטיקה ביחד איתם, שכמעט מגיע לנו לקהילת הרובוטיקה בישראל שנהיה גם לידרים משמעותיים בזה בעולם. אז בשביל כל זה אנחנו כאן, בשביל שנצליח ולקדם את הדברים האלה פה בארץ מול כל העולם. אז אם תוציאו טלפון, אז אם אתם רוצים רגע לסרוק את ה-QR'ים האלה, אחד זה של הטלגרם שלנו, שאתם מוזמנים לדבר שם, השני הוא של... ניסיתי להכין כמה שיכולתי, מה זה, אני יודע שאני יכול לזה קולט את שניהם. אז אתם מוזמנים להיכנס, לשאול שם שאלות על כל נושא שקשור ברובוטיקה, בין אם זה על פרויקטים שלכם, או בין אם זה על חיפוש עבודה, חיפוש עובדים, אתם יותר מגיעים לזמנים. הקבוצה שלנו, אז בעצם זה כרגע הקבוצה, שזה דורון בן דוד שבמקרה, בלי קומבינות, הוא יוצא פה היום. עמית מורן, הוא גם בעצם, הוא
הוא איתנו, אבל הוא איתנו מרחוק, אז כנראה רואים אותו דרך meetup.com, אבל הוא כרגע עשה רילוקיישן, אז הוא כרגע נופל שלו בקליפורניה. אנוכי, ולאד, סבטלנה ועמית, אבל אנחנו מחפשים מצטרפים חדשים. אנחנו נשמח אם יש פה חבר'ה שיכולים לעזור לתרום בארגונים של האירועים האלה, וכל מיני יכולות טכניות של להרים חזרה את האתר וויקס שלנו, שקצת טיפה הזנחנו. ובכלל, חבר'ה שרוצים באמת לעזור ולהשפיע מקריית הרובוטיקה בארץ, הם מוזמנים לפנות אלינו, אנחנו נשמח מאוד. עוד פעם, כל אחד מהתנוחים פה, חלקנו עם חולצות כאלה של איזר רובוטיקס, אתם מוזמנים לפנות אלינו, או כאן, או דרך הפלטפורמה שהזכרתי לפני. תודה רבה לספונסרים שלנו, שהם בעצם אידר רובוטיקס, אנווידיה, קוגניטיב, סמסונג נקסט והיום מייקרוסופט פור סטארט-אפס, על כל הוונדיו הזה והפיצות והזה, תודה רבה, בסוף כל התקציב הזה או הכסף הזה, אנחנו שומרים אותו בין בשביל לעשות ולהרים אירועים כמה שיותר טובים. ויעלה ויבוא עמית ממיקרוסופט פור סטארט-אפס, הוא יציג לכם קצת על את התוכנית, מה אנחנו כקהילה יכולים לקבל מהם. עמית.